הרבה מאיתנו חושבים מה זה צדקה, צריך ללכת ולתת צדקה. אבל לא, זה שני הלכות. הראשון, יש חובה למצוא ולחפש את האדם שזקוק, וההלכה השנייה היא אחר כך לתת. קרי, אנחנו פה אומרים שנוער בסיכון במזרח ירושלים הוא לא שקוף. הוא היה שקוף יותר מדי פעמים, והכנסנו אותם לכל מיני קוביות שחשבנו שאנחנו מבינים, אבל לא שמענו אותם. לא הבנו מספיק ולעומק את האתגרים שלהם, גם לא ראינו אותם מספיק. החובה שלנו היא לחפש אותם ואז לעזור להם. אנחנו, אתם, רובכם בעיקר, גמרתם לצום ברמדאן, ואני למדתי כמה דברים על האסלאם שלא ידעתי לפני כן, שמאוד קשורים לכנס שלנו היום. אני מתנצלת שאני קוראת את התרגום לעברית, אני לא יודעת לקרוא בשפת הקודש ולא בערבית. אז כתוב, אך אשר יהיה מכם חולה או בדרך, בצם, מספר ימים אחרים, אך אשר יאכלו ולא יצומו, והיה כפרם האכל אני. אני למדתי שאין הלכה אחת, לא קוראים לזה הלכה, אבל אין חובה אחת לכולם. לא כולם אותו דבר. יש מצבים שאדם לא יכול לצום, מכל מיני סיבות שונות. הוא יכול אחר כך להמיר יום הצום שלו בצדקה. או הוא יכול, אם הוא מספיק בריא, או היא מספיק בריאה, לצום משך השנה. כלומר, אנחנו מבינים שלא כולם ייכנסו למשבצת אחת. הדתות שלנו מלמדות שאנשים הם שונים ואין היררכיה, אין היותר טובים ופחות טובים, אלא יש מקום לכל מיני אנשים שונים ועלינו לעזור להם ולדאוג להם. אם לא יכולנו לצום, אז אנחנו צריכים למצוא את האדם שזקוק ולתת לו או אוכל פיזי, ומה שאנחנו מדברים היום פה הוא אוכל רוחני. טיפול פסיכולוגי ודאגה הוא אוכל רוחני. ולאנשים שזקוקים יש מקום בתוך המערכת המקובלת. קרי, אין אנשים ששייכים ומתאימים, ואלו שלא, אוקיי, אין לנו שום קשר איתכם. אנחנו פה באונו מנסים להגיד ברוכים הבאים לכולם. אבל כשאומרים ברוכים הבאים, אנחנו צריכים להתכוון למשהו. אנחנו לא רק אומרים, ברוכים הבאים, תסתדרו, יופי, אם לא, תעופו לנו. אין מודל אחת לתלמיד. אני מתפללת שהרגישות שלנו שתבוא מפה, של נוער בסיכון, שאנחנו נלמד איך למצוא את הנוער בסיכון, שאנחנו נדע כבוגרים של הבית ספר פה, שחובתנו לחפש אותם, לא רק אלו שבאים למשרד שלנו. סליחה. נחפש אותם, וכשנמצא אותם, ניתן להם מענה, גם פיזי, גם רוחני, ומעבר לכך, גם נזמין אותם, אותם נוער בסיכון,
לבוא וללמוד אצלנו. אני רוצה, לפני הסיום, יש כל כך הרבה אנשים שעבדו כל כך קשה בשביל הכנס הזה. ואם אני אתחיל לספר בן אדם זה או בת אדם זה, זה לא, אני אפספס. זה עבודה משותפת וקשה מאוד. אבל יש אדם אחד שבכל אופן אני רוצה לציין, וזה דוקטור עומר מיזל. מיזל. תסלח לי על המבטא, אני לא טובה בזה. לי יש, כן. מייזל? I was going to say that. Not. No, we're not going to do that. No. He's my Mizel. אבל אנחנו התברכנו בעונו. כולנו התברכנו בקולגה מדהימה. אבל יותר מזה, חבר ומי שכל כך דואג ורוצה להצעיד את מזרח ירושלים קדימה. אז אני רוצה באמת לברך אותך ולהודות לך על כל העבודה הקשה.